לי קוראים מאור מנחם ואני בא לדבר איתכם בעצם על שינויים. מי שמכיר את המוצר הזה שירים יד. ואפילו אומרים, נכון, זה קרוקס. ולמה אני שם פה את קרוקס? אני התחלתי את דרכי בתוך החברה שהיווה, שקיבלה את הזיכיון בעצם להפיץ את קרוקס בארץ, הייתי מנהל מכירות, אחר כך הייתי סמנכ"ל תפעול ולוגיסטיקה ואחר כך סמנכ"ל קמעונאות. היה לי הכבוד והעונג להקים מחלקות ממש מאפס. כשנכנסתי לתוך התפעול היו 4 עובדים כולל עבדכם הנאמן. האתגר הגדול הגיע לי בצורת הקמעונאות. מישהו צריך לעשות את זה, אין ידע בארגון, ואז באו ואמרו לי, לך תעשה. ואיכשהו אמרתי, בסדר, אני אעשה את זה, ובאמת תוך 2 ו4 חודשים הצלחתי להרים 67 סניפים. אתם מבינים שזה אומר להיות בעצם ongoing כל הזמן, במצב שבו אתה מתמודד עם שינויים ומנהל שינויים. אני רוצה לספר לכם בעצם איפה אני מצאתי את הכלים שלי להתמודד עם שינויים בתוך החיים. זאת אורית. נולדתי ב-71 למשפחה נורמטיבית. הייתי בת הזקונים של המשפחה והייתי ילדה מאוד מפונקת ומפונפנת. אורית כל הזמן רוצה לשחק עם דברים של בנים. לא עבר לי. לא עבר לי. אז הייתה לי ברירה אחת. להתחבא. אז התחלתי לחיות חיים שהם חיים משולבים. זגזגתי בין עולמות. עולם אחד היה העולם החיצון. העולם האחר היה העולם של המשפחה שלי. הוא נגמר בזה שהם אמרו, טוב, היא לסבית. אז מצאתי את עצמי בגיל 31 שאני מנסה לעשות כל מיני דברים בחיים ואני לא מצליח. הזוגיות נגמרת. קריירה לא הצלחתי. לא הצלחתי לפתח כי האנרגיות שלי היו במקום אחר. אז בגיל 31 מצאתי את עצמי במקום שבו אמרתי, מספיק, אני לא מוכן לחיות יותר, אני רוצה להתחבא. ואז הצילו אותי 2 דברים. אחד, אני, והדבר השני זה חברה מאוד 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 טובה שלי שבאה ואמרה לי, שמע, יש לי פסיכולוגית נפלאה, אחד הדברים הנפלאים שקראו ושהצלחתי לעמוד ולהסתכל על מחירים שאני משלם. אם אני בוחר לעשות את השינוי, אבל גם אם אני לא בוחר לעשות את השינוי. כי אחת האשליות הכי גדולות שיש בלא לעשות שינוי, זה המקום הזה שבו אתה מספר לעצמך שזה בסדר וכולם סובלים. שביום שבו נעמדתי במשבצת שלי ואמרתי זה אני, ואני הולך עם מי שאני, ואני עושה את השינוי, דברים מדהימים קרו לי בחיים. אני רוצה להגיד לכם למה חוויית החיים הזאת הובילה אותי. היא הובילה אותי להבין שיש לי מנגנון, שכל פעם שאני מפעיל אותו, אני מצליח לבצע שינוי מוצלח. המנגנון הזה אני קורא מנגנון סמבה. הוא מורכב מ4 שלבים. השלב הראשון הוא השלב הסמוי, מחיר, בחירה והשראה. השלב הסמוי זה אומר שאני בעצם צריך לגלות את הקול הפנימי שלי. מה המחיר שיש בלעשות את השינוי, מה המחיר שיש בלא לעשות את השינוי, והאם אני מוכן לשלם את המחיר. בשלב של הבחירה זה השלב שבו בעצם אני יוצא לאור. זה השלב שבו אני אומר, אוקיי, סבבה, הבנתי מה הקול הפנימי שלי אומר, אני רואה איפה המציאות עומדת, אני רואה את הפער, ועכשיו אני מתחיל לעשות את הדרך כדי לעשות את ההתאמה בין מה שקורה בעולם הפנימי למה שקורה בחוץ. הסוד טמון דווקא בשלב הרביעי. אני שואל את עצמי מה הגיבור שלי היה עושה. אז בהרצאה שלי אני מדבר על המודל הזה ככה יותר לעומק ונותן יותר דוגמאות ומסביר, מספר גם קצת יותר על סיפור החיים שלי ואיך הדברים האלה באים לידי ביטוי שם. אז למי ההרצאה הזאת מתאימה? בעצם ההרצאה הזאת מתאימה לכל מי שרוצה לקבל כלים להתמודדות עם השינוי ברוח מרגיעה ואופטימית. אני רוצה לשתף אתכם עם עוד דבר אחד קטן לסיום, עם עוד הצלחה אחת שבעיניי היא ההצלחה המסחררת, חרף כל הדברים האחרים שעשיתי. וזאת באמת הגאווה הכי גדולה שלי, זו יעל אשתי, המדהימה. וזה איתי בננו הבכור, שאגב נולד לי ב-26 לנובמבר 2011, ביום הולדתי ה-40. אז בתעודת הזהות שלי אני רשום זכר, אני רשום נשוי וילדיי רשומים תחתיי, וזה ההישג הכי גדול שלי. אז תודה רבה לכם.